איראן מתחלקת לשלושה חלקים בגדול. 30% בערך הם דתיים, שמרנים, לאומיים, לאומניים, תומכים באופן מובהק במשטר. 20-30% הם חילוני ליברל מובהק בדומה לתל אביב שלנו. כן. שהם מתנגדים והם ברחוב. 30-40% הם המסורתיים. באיראן קוראים להם שכבה אפורה. שהם מתנדנדים. תלוי בנושא דת ומדינה, עד מתי דת, כמה דת או כמה מדינה, כמה חופש. ולכן למשטר חשוב מאוד להשקיע על השכבה המסורתית, שהוא לא יתקרב לשכבה החילונית, כי אז הם הופכים ל-70%. וזאת הסיבה שהחברה החילונית ליברלית באיראן לא מצליחה בהפגנות, כי החברה המסורתית לא מוכנה בשלב זה להצטרף לחילוני ליברל. וואו, סידרת לי את התמונה, תודה רבה. אתה קונה את התיאוריה שכל זה קרה כי איראן רצתה לתקוע את ההתקרבות של ארצות הברית ושלנו לסעודיה? זה לא רק סעודיה, הסיפור הוא הרבה יותר רוחבי. סעודיה זאת רק מילה, אבל סעודיה שווה 2,500,000 קילומטר מרובע. זאת אומרת, שטח עומק גיאופוליטי עצום נותן למדינת ישראל. סעודיה, אם היא תחתום על הסכם שלום, זאת אומרת, עולם המוסלמי, הדתי, חותם את גלעד כשר על קיומה של מדינה יהודית. סעודיה שווה רכבת מריאז עד חיפה. רק תחנה אחת של בית שען עדיין לא סיימנו בגלל הסכם. אם נחתום על הסכם, יש רכבת מריאז לירדן, מירדן לחיפה, וכל נפט וסחורה יוצא לאירופה. זאת אומרת, סעודיה עם ההסכם מבטלת את המסלול הכלכלי של איראן, ועוד המון דברים אחרים. לכן סעודיה, אפשר להגיד, הוא ג'וקר של מזרח התיכון, במידה ומתחבר לישראל, סיפור של המשטר האיראני משתנה לחלוטין. ולכן הם נתנו את כל הפוש כדי לדרבן. עצה טובה לעכשיו, להרגע, מה לעשות? להילחם בשיא האכזריות. בלי אלוהים, בלי מוסר, אפס. נכנסים לעזה במטרה לנקום. צריך להיות מקסימום גופות. כי ככה זה סוד ההצלחה של מזרח התיכון. צריך להבין, כל ילד בכיתה א' לומד קלצ'ינקוב ו-M16. כן. צריך, זה בדיוק הקטלוג. צריך להבין, כל פעם שאנחנו נרצחנו, הם יצאו לרחובות וחילקו סוכריות. צריך להבין, כל החיילים האלה שנמצאים בעזה, הם עזתים. צריך להבין, כל מי שבחר בחמאס ועלה לשלטון, הם עזתים. צריך לקחת בחשבון ביהודה ושומרון, אנחנו 20 שנה דוחים את הבחירות, כי חמאס גם שם עולה לשלטון. צריך להילחם בשיא האכזריות. נכנסים לעזה לא כדי לסגור חשבון, כדי להביס אותם, להוריד אותם על הרגליים, שיתפללו לשמיים, מה עשינו?